שבת שלום. פרשת השבוע, פרשת פקודי, והפעם היא מתחילה עם הבגדים המפוארים של הכהן הגדול. זה לא פשוט להיות כהן גדול, לסחוב 8 בגדים, אפוד מזהב, אבני חושן מכל מיני סוגים, ציץ מזהב על המצח, פעמונים, רימונים, כל מיני בגדים כבדים מאוד. ועם כל זה לעשות את עבודת המשכן, להקטיר קטורת, להקריב על המזבח, להדליק את הנרות. טוב, בשביל כבוד צריך כנראה לעבוד, וזה הסיפור של הפרשה, הכבוד. כי אחרי כל העבודה של הכהן הגדול, המקרא מספר לנו בסוף ספר שמות, סוף סוף, כבוד אלוהים יורד על המשכן. מה זה הכבוד הזה של אלוהים שיורד על המשכן, ומי בכלל צריך את הכבוד הזה? שבת שלום לך, דוקטור יובל לשם הרמתי. שבת שלום. מה שלומך? טוב, תודה. תשמעי, אני עמום ממך. למה? כי חוקרת, את באת מתחום המתמטיקה, נכון? היסטוריה של המדע. היסטוריה של המדע, ועסקת בדוקטורט שלך בלייבניץ. במתמטיקה של הפילוסוף, המתמטיקה הגדול לייבניץ. והנה את מוציאה ספר על אייזק ניוטון ובית המקדש, מדע, קבלה ומה שביניהם. מחזיק פה את הספר. כן. וזה ממש היקע אותי בתדהמה. אייזק ניוטון, האבי המדע המודרני בעצם, נכון? כן. אבי הפיזיקה. כן. מה לו ולבית המקדש? ניוטון עסק בהרבה מאוד תחומים. המדע שהוא פיתח, שאנשים יודעים אותו, הוא חלק מאוד קטן מכל המכלול שהוא חקר. מה, חוקי הגרביטציה? כן, 3 חוקי התנועה, הגרביטציה והאופטיקה. מה שעניין אותו כל החיים זה לגלות את הסוד של התוכנית האלוהית. מה, הוא היה איש מאוד מאוד דתי בעצם? מאוד, כן. מאמין גדול. טוב, הוא נולד בערב חג המולד. כן. אין לו ברירה. לא רק זה, כשהוא נולד, אז אבא שלו לא היה בחיים. והוא היה תינוק, זה היה מאוד קר, הסבתא והאמא שמו אותו בעליית גג שילך לעולמו. מה, פשוט רצו להיפטר ממנו? כנראה. והוא בכה כל כך חזק, שאמרו כבר אז שיש לו כוח רצון מאוד גדול. זאת אומרת, אם הפג הזה שרד בעליית גג אירופאית שם, סימן שהוא משהו מיוחד. אז זה מה שהאגדה אומרת. כן. אז מה הסיפור שלו? מה הוא כתב על בית המקדש? כן, הוא חקר הרבה מאוד. לא רק בית המקדש, את המשכן, וגם את בית המקדש הראשון, השני, ואת החזון של בית המקדש השלישי גם. מה שמאוד העסיק אותו, הוא רצה להבין, איך שהוא הבין את הבריאה היא לא מקרית. יש בורא ויש תוכנית. והתוכנית היא לא רק חוקי טבע, אלא גם חוקים, נקרא לזה רוחניים, והכל משולב זה בזה. והכי מופלא זה שהסוד של התוכנית, הקוד הגנטי. הקוד. משה רבנו קיבל אותו במשכן עם כל הפירוטים. תגידי, למה לא מלמדים בבית ספר כשלמדים את החוקים של ניוטון, את הסיפור הזה? בכלל יש תחושה שהעלימו חלקים אדירים מניוטון בעולם. איפה זה היה כל הדברים האלה? אז באמת כל החיים שלו הם מאוד, מאוד מעניינים, כמה הוא הסתיר, כמה הוא שמר בסוד. אני לא מכירה הרבה אנשים שיכולים לדעת כל כך הרבה ולא לגלות מה שהם יודעים. אז את כל הכתבים האלו הוא לא פרסם בימי חייו. הוא לא פרסם. מלבד 2 אחרי שהוא מת, אז יצא ספר הוא היה גם היסטוריון, ושם יש לו את הסרטוטים של בית המקדש. אבל זה לא היה משהו שהוא חשב שהדור שלו יכול לקבל. והמשפחה שלו, הוא לא ידע אישה, אז לא היו לו, כך הוא אמר על ערש דווי, ולא היו לו ילדים. אז האחיינית שלו, הוא הוריש לה את כל הכתבי יד, מלא כתבי יד. ומה קרה עם זה בעצם? המשפחה, כל הדורות, בהמשך הדורות, כל פעם הם רצו למכור או להראות לספריות בקיימברידג', בלונדון, שיכירו גם את הצד האחר של ניוטון וסירבו לקבל. למה? כי זה לא הסתדר להם עם התדמית של ניוטון, המדע, החילוניות. הרציונלי. לא חילוניות, הרציונליות, כי זה דברים באמת מופלאים שהוא האמין בהם, אותו מדען. אז פיצלו אותו ל2, כמו איזה
ורק קיבלו את הדברים שיכלו להקל. אבל ב-1930 אחד מהמשפחה עשה מכירה פומבית. מה, סוטביס כזה? כן, בדיוק שם. ומחר הרבה מאוד, היה חוקר ישראלי שחי פה בארץ, שהוא היה גם היסטוריון, קראו לו אברהם יהודה, והוא מאוד התעניין, הוא רצה להבין איך ניוטון עשה את החישובים שלו, של הממלכות, איך הוא הגיע לתאריכים. כי ההיסטוריה של ניוטון שונה ממה שלומדים בבתי ספר, כי זה צריך להתאים לתוכנית האלוהית. אז בכלל יש לו שיטות מרתקות, שהיסטוריונים לא עושים את זה. למשל, לראות איך מפות עתיקות, נגיד אם יש מלחמה ותיארו על זה את המצב של השמיים, אז מהמיקום של הכוכבים לדעת את התאריך ההיסטורי שזה היה, ודרך ככה לתארך את ההיסטוריה. ועוד כל מיני דברים מעניינים, כן. אז הוא רצה לרכוש את הכתבי יד, החוקר הישראלי הזה. כן, והיה לו, כנראה לא היה חסר לו כסף, אז הוא קנה את כל הכתבי יד שעוסקים גם בנבואה וגם בבית המקדש, במידות. והוא בא פה לארץ וישב עליהם, ומאוד התרשם. ואז כשפרצה מלחמת העולם השנייה, הוא היה אנטי-ציוני. יהודה זה הפרופסור יהודה. והוא היה חבר של איינשטיין. אז אומרים שהוא עזר גם לאיינשטיין לצאת מגרמניה לאנגליה, ואחר כך לארצות הברית, ואז הוא ירד לארצות הברית. ושם הוא הראה לאיינשטיין, ואיינשטיין גם היה לו איזו נטייה קצת אז הוא נדלק על זה? כן, עם איינשטיין הוא הלך לספריות של יייל, הרווארד, כל האוניברסיטאות הרציניות. לא הסכימו. לא רצו להסתכל על זה. ולמזלנו, אפשר להגיד, לא יודעת אם למזלו, למזלנו על ערש דווי הוא התחרט על מה שהוא חשב על מדינת ישראל, והוא תרם את כל האוסף הזה לספרייה הלאומית. אז הכתבים האלה נמצאים בארץ. כן, בספרייה הלאומית בירושלים. היה לו מזמן תערוכה על זה. באמת? וחוקרים מתעניינים חוץ ממך? או שזה מיוחד? זהו, נורא קשה להבין מה הוא עושה שם. אבל אותי הקדימו, זאת אומרת, שנים לא נגעו בזה, אבל מי שהתחיל לשבת לא הבינו עד כמה המקום של היהודים חשוב בחשיבה שלו. את יודעת, ממה שקראתי בספר שלך זה מרתק, הוא היה גם כזה נביא. והוא חי בסוף המאה ה-17, נכון? והוא כותב שבשנות ה-80 של המאה ה-19 יתחילו יהודים לבוא לארץ ישראל, ושבמאה ה-20 בכלל, מה... בסביבות 1940 תפקוד את המהומה הגדולה. ממש כאילו... אבל לא, זה לא הוא עשה. בוא נדייק. הוא טען שנבואה פסקה דור אחרי ישו, ונבואה ניתנה לשוטים. אבל מה שהוא יכול, הנבואה, יש שתי דרכים לגלות את האמת על המציאות. אחת דרך המדע, אני אסביר אולי למה. והשנייה דרך להבין את הנבואה, שזו שפה אלוהית שאפשר לחקור אותה בצורה מדעית. זה מה שהוא טען. כן, ואז הוא פענח, היה לו לקסיקון ממש מדעי, איך לפענח את הנבואה של דניאל, גם של הנוצרים של יוחנן. איש מרשים יותר, כן, מדהים. ואז הוא הראה שעד המאה שלו כל מה שהיה בנבואה קרה. אבל הוא אמר, אי אפשר לדעת איך הנבואה ממשיכה. זה כמו תוכנית על, ואיך אנחנו, בני אדם, מקריסים אותה לתוך המציאות, תמיד יש חופש בחירה. אז אתה לא יודע איך זה יקרה. אז מה הוא אמר? ואז החוקרים שלו, של ניוטון, שיחקו עם המספרים, לא אני, אחרים. הבנתי. אז זה לא ניוטון. אוקיי, סליחה. תודה שתיקנת אותי. עכשיו אני רגוע. אבל באמת, תסביר לי, מה הוא אומר על כל הדבר הזה? משכן וזה, איך הוא מסביר את זה, האיש הגדול הזה? אוקיי, זה מאוד מעניין. כי לניוטון יש הנחה, ניוטון הרי חי במאה ה-17, זה המאה של גאונים כמו דקארט, לייבניץ, היה גם גלילאו, גלילאו בדיוק מת כשהוא נולד.